שלום וברכה. אנחנו ממשיכים לדבר על איך אני כמבוגר שאכפת לי מהילדים, איך אני יכול להעצים את הנפש של הילד, איך אני יכול לתת מענה לצורכי הנפש של הילד. אמרנו שיש ארבע צורכי הנפש שזוכרים אותם בראשי התיבות של חממה. דיברנו על חיבור, דיברנו על מסוגלות, והיום אנחנו מדברים על המם השני, שזה משמעות. אחד מצורכי הנפש ידוע לנו בעולם שלנו, שזה משמעות, שיש לי סיבה לחיות. הפילוסוף הגרמני ניטשה אמר, מי שיש לו למה לחיות, יוכל לסבול כמעט כל איך. כן, זה אומר שאם יש לנו סיבה, למה אני קם בבוקר? יש משהו משמעותי שיש לי לעשות, אני יכול להתמודד ולסבול ולהסתגל, גם כן כאשר המצב הוא לא מי יודע מה כיף או קל בשבילי. זה אומר שהדרך הקשה יכולה מאוד להיות הדרך הטובה, אם הדרך הקשה מובילה אותי ליותר משמעות. זה במובן הפילוסופי. ואין ספק שכאשר אנחנו כהורים מודלים לחיקוי לילדים שלנו, ואנחנו רואים שיש משמעות בחיים שלנו, בין אם זה לשרת בצבא, בין אם זה החיים הדתיים שלנו, בין אם זה החיים שלנו בשכונה, בין אם זה בעבודה שלנו, כאשר זה לא אך ורק משימות תקציב, טכניות, אלא גם כן יש בזה משמעות, זה מאוד מאוד נותן מענה לילד. ככל שאנחנו נותנים לילד להרגיש שיש לו משמעות לחיים שלו, שחשוב לו בדרך שהוא מתנהג עם אנשים אחרים, זה גם כן סוג של משמעות שאנחנו רוצים להעביר לילד. מה שחשוב מאוד עם ילדים, שמשמעות אינה רק מושג פילוסופי. זה יכול להיות שהקשר ביני לבינך זה קשר משמעותי. ואם הקשר בינינו זה משמעותי, אז אני אהיה מוכן לעשות דברים בשבילך. אם למשל אני מורה, ואני מורה שהקשר ביני לבינך התלמיד, אתה כתלמיד תופס את זה כקשר משמעותי, אז אתה כתלמיד תהיה מוכן לעשות הרבה בשבילי המורה. אתה תעבוד בשבילי, אתה תעבוד לשיעורים שלי, אם אני אתן לך משימות, אז מן הסתם תעשה אותם. למה? כי זה נותן מענה לצורך שלך למשמעות, אפילו אם החומר הנלמד עצמו, זה לא בדיוק הדבר הכי משמעותי לך בחיים נכון להיום. אז מאוד חשוב לנו כמבוגרים לפתח את הצורך למשמעות בין הצורכים האחרים בתוך הילד, וכמובן רק ניתן לעשות את זה ככל שאנחנו חווים את זה בתוך הפנימיות שלנו, שיש משמעות בחיים האישיים שלי, שיש משמעות בקשר שלי איתך, שיש לי משמעות בקשר שאני, במה שאני עושה עם הילדים שלי. המשמעות זה חלק מהבסיס של כל אדם שחי, וזה מה שאנחנו רוצים לספק לילדים שלנו. תודה רבה, ואנחנו נמשיך בפעם הבאה עם הצורך האחרון של הנפש, שזה הצורך להנאה.